מאז היו לא מעט ניסיונות, מקצתם מוזרים למדי, לפתח כלים כאלה ואחרים. אבל מלבד כמה תחרויות ומרוצים, המהפכה לא קרתה, עדיין. זה עוד לא קורה וזה עוד לא שמה, כי עיקר הבעיה היום היא טכנולוגית. הטכנולוגיה של הפאנלים הסולריים עוד לא נמצאת במקום שיכול לאפשר לנו עכשיו להיכנס לרכב ולנסוע איתו 300, 400, 500 קילומטר בלי ליטונו. רצה הגורל ופגשנו את עידן דווקא ביום סגרירי לקבל הצצה ראשונה לרכב הסולרי הראשון שהגיע לארץ ישראל. טוב, בוא נראה את הפלא הזה שהבאת לנו. כמו שאפשר לראות, הגג הסולרי שלנו כרגע עושה טיפות גשם. אז אם אנחנו באמת הנה מזיזים טיפות הגשם, לוח סולרי ביום של גשם, אפשר לראות את הפסים, את התאים הסולריים. כן, יש לנו פה בעצם חלוקה באופן גס לשלושה מקטעים. נקדים ונאמר, הג'נסיס G80 היא מכונית חשמלית לחלוטין שמקבלת תגבור מהלוחות הסולריים על הגג. בתנאים אופטימליים, הלוחות האלה יעניקו לכם עוד 6-7 קילומטרים לנסיעה ממוצעת. יכולים לראות מה המצב של כל המערכת החשמלית, כשהגג הסולרי הוא בעצם חלק ממנה. ואנחנו רואים שכרגע רק חלק אחד ממנו מתוך השלושה עובד, כי אין מספיק שמש בחוץ. מה תגידו אנשים, אתה אומר, יש 6 קילומטר להשקיע כל כך הרבה כסף בטכנולוגיה של גג סולרי, זה קצת נשמע לא משתלם. מספיק שרק מערכת המיזוג של הרכב תקבל ממנו את האנרגיה שלה. ואתה כבר מאפשר לאנשים לנסוע יותר על חשמל, ואתה מאפשר להגדיל בעוד קצת את הטווחים. אתה מאפשר בעצם לעשות שימוש באנרגיה שנמצאת סביבנו בכל מקום, ואנחנו לא עושים איתה כלום. הג'נסיס הזאת, כפי שאפשר להבין, לא זולה, מחירה כחצי מיליון שקלים, ולאו דווקא בגלל הטכנולוגיה הסולרית, שכרגע יחסית שולית. אם אתם רוצים הצצה אמיתית לעתיד הסולרי על הכבישים, תמצאו אותו באיינדהובן, הולנד. It's here, it's real, and it's fabulous. It's the world's most sustainable car. בימים אלה ממש יורדת לפס הייצור המכונית לייטיר. היא כבר מצוידת במערכת סולרית רצינית למדי, שמסוגלת להניע אותה למרחק של כ-70 קילומטרים על אנרגיית השמש בלבד. Our efficiency over the last few minutes of driving is 104 watt-hours per kilometer, but it is a bloody efficient. היעילות הזאת מושגת גם בעזרת עיצוב אווירודינמי סופר יעיל, ויש כמובן גם סוללה ויכולת טעינה עצמית לימים סגריריים. בחישוב גס, רכב כזה יכול להפחית מספר טעינות מ-35 ל-9 טעינות בלבד בשנה. הוא מפחית ב-50% את פליטת הפחמן הדו-חמצני. The ability to go months between charges. Months. באירופה אפשר כבר להזמין את הלייטיר, הבעיה היא המחיר, כרבע מיליון אירו. אבל בחברה ההולנדית מבטיחים שזו רק יריית הפתיחה למהפכה האמיתית. לייטיר מתכננים שהרכב הבא שלהם היא רכב של $35,000. זה מתישהו בעוד 4-5 שנים. וברגע גם שאתה מדבר כבר על 20 קילומטר, 30 קילומטר, אתה כבר מתחיל להגיע לטווחים שאנשים באמת ובתמים יכולים לנסוע לאנרגיית השמש. עוד מכונית מעניינת היא הסונו סיון שמיוצרת בגרמניה. כאן כבר הלכו הלוחות אינטגרליים שלמעשה מצפים את כל הרכב גם בצדדים. Here's a compound piece of the polymer they use. Underneath you can see where the solar's been mounted to it. So they didn't just take and build a car and then stick some kind of adhesive solar panels to it. This is all integral stuff. And by the way, because it's made of polymer, no dents in the parking lot. אבל הבשורה האמיתית היא שהרכב הזה יעלה בסך הכל $25,000 וישווק כנראה כבר בשנה הבאה. לפי היצרן הוא יוסיף יותר מ-8,000 קילומטרים בשנה לטווח הנסיעה בהשוואה לרכב חשמלי רגיל. בטווח הקרוב אנחנו נראה יותר רכבים שמציעים את זה. סביר להניח שזה יצא גם מגבולות הגג הסולרי, ואנחנו בעצם משם נתחיל לראות יותר שימוש באנרגיה. כמו בעולם התעופה, עם הסיפור עם האיש שחסכה את הזית, זה במכפלות. זה במכפלות של, כמו שאמרתי לך, מספיק שמכרתי 100 רכבים, חסכתי 115,000 קילומטר. זה יכול לעזור בכל משבר ההטענה, למשל? כן, חד וחלק. אתה יכול לעבור מרחק הרבה יותר גדול על הרכב, באופן יחסי, מבלי צורך לטעון אותו באותה תדירות.
ביפן אפשר לרכוש טויוטה פריוס עם קולטי שמש, בארצות הברית פיתחו את האפטרה שנראית כמו משהו מהסרטים, ואפילו אילון מאסק שוקל לחסות את הטסלות שלו בסמיכה סולארית. הערכה היא שבעוד 5 שנים התחום הזה יגיע לשווי של $700 מיליארד. ואפשר גם לעשות את מה שעשה בילאל אחמד מחבל קשמיר בהודו עם המכונה המופלאה שלו. The performance of photovoltaics and solar modules has improved dramatically in the last few years. In the last decade, we've seen approximately about a 40% increase in the performance. And the cost of those same solar components has basically been reduced by almost 70%. תחום התחבורה אחראי לכ-30% מסך פליטת הפחמן הדו-חמצני. רכבים חשמליים זה חשוב ויפה, אבל ברוב העולם החשמל מופק עדיין מדלקים מאובנים. אז עד שנצליח להפוך את המימן לדלק זמין, למה לא ננצל קצת יותר טוב את קרני השמש שלנו?